אבל אנחנו קודם כל רוצים לעבור למחאת בני העדה האתיופית שהתכנסו היום מחוץ למשכן הכנסת בירושלים, במחאה על גרירת הרגליים בהעלאת בני משפחותיהם ארצה. בין המפגינים גם מצאנו את תקלו הרגע, שסבתו בת ה-99 ממתינה לעלות ארצה כבר למעלה מ-20 שנה. שלום וברכה. הרבנות בישראל כבר אישרה את יהדותה של סבתך, אז מה מונע לעלות אותה ארצה? האמת שאנחנו לא יודעים מה הסיבה שעד היום היא לא עלתה, היא קיבלה אישור בשנת 2012 ובינתיים עד עכשיו זה מתעכב והיא לא עלתה, אבל בינתיים אין שום דרך להביא אותה. כן, אני מבין שפה בארץ חיים גם ילדיה וגם כן, נכדיה כן, וגם ניניה, כן. מי נשאר באתיופיה? היא לבדה, היא נמצאת באדיס אבבה 19 שנים והיא בינתיים היא לבד. אף אחד לא מטפל בה, היא מטפלת בעצמה ושכנים עוזרים לה, לאחרונה היא הייתה חולה, השכן שלה עזר לה, לקח אותה לבית חולים והחזיר אותה וברוך השם היא חזרה לבית, כן. אבל אחותה נמצאת פה והיא כל הזמן שואלת מה קורה, מה קורה, אבל לנו אין תשובה ויש לה 5 ילדים פה, 40 נכדים ו-80 נינים, יש לה עוד ילדים של נינים שלפחות איזה 17-18 וכל זה היא לא יודעת, היא לא מכירה אותם. תגיד, אתם בקשר איתה, אתם מדברים איתה, מספרים לה על המאבק לעלות אותה לארץ? אנחנו מדברים איתה מדי פעם, אני יוצא לי לדבר איתה אולי 3 פעמים בשבוע ואני לפעמים נחנק מדמעות, היא כל הזמן בוכה, למה אתם לא לוקחים אותי? אני כולה אישה אחת מבוגרת שאני לא עצמאית וזה גורם לי להיות מרוסק כל היום מהבוקר עד הערב. כן, תקלו, אני מניח שזו שאלה מיותרת, אבל בכל זאת, אתה ובני משפחתך בוודאי שירתתם בצבא, כן, ותרמתם שירתי למדינה. איך אתם מרגישים כלפי המדינה שמצד אחד מקבלת את תרומתכם, אבל מהצד השני משאירה את בני המשפחות שלכם באתיופיה? אני מרגיש מה זה מתוסכל. אני שירתתי בתנחנים, בגדוד 101, כן. השתתפתי באופרת יצוקה בעזה, ובני הדודים שלי השתתפו בלבנון הראשונה וגם שנייה, שהם חיים כבר הרבה זמן, הנכדים והנינים שלה כבר משרתים עד היום את המדינה, ואין לנו תשובה. אנחנו לא מבינים למה לא מביאים אותה. מה הבעיה? מה הבעיה? כולה סקנה, סך הכל אנחנו רוצים להביא אותה לפה, לקבור אותה בשלום. כן. כמה זמן תשרוד? היא ב-99? כמה זמן? כמה זמן בן אדם חי? אתה מבין? מי? אם היא תמות, אין מישהו שיחבש לה, אין מישהו שיבשל לה. תחשוב בגיל כזה, מי? היא לא יכולה לקום ולבשל ולמזוג מים, אפילו היא לא יכולה. אתה מבין? אנחנו רוצים להביא אותה לפה, אני רוצה ודורש מהשרים שישרו את התקציב, שיביאו אותם לפה כמה שיותר, ושיתנו לנו להתייחד. אנחנו ממש ממש קרועים. כן. תקלו, אני מאחל לכם בהצלחה. תודה רבה. אני מבקש גם אם יש לכם דרך לעזור לנו, ובאמת, באמת, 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 אני אשמח, ואנחנו נשמח. כן. כל אלה שמפגינים מאחוריי, תחשוב, הנה זה התמונה שלה של סבתא שלי, ויש פה את השמות של הנכדים שלה, והנינים וכל הזה, אתה רואה, יש פה מספרים שמופיע בקטן אבל, ועדיין זה לא עוזר, לא עוזר להביא אותה לפה. כן. זה מה שאנחנו לא מבינים. טוב, בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה. מאי, איך אנחנו כל פעם נופלים בפח של המציאות העגומה הזו, ולא לומדים את הלקח? אני גם שואלת את עצמי את אותה שאלה, נועם. זו סאגה מתמשכת, כואבת ובלתי מובנת. מדובר ב-8,000 אנשים, יהודים, אתיופים, שמחכים לעלות ארצה. אני רואה את הכתבה הזאת ואני חושבת לעצמי, אתה יודע, יש לנו פה 80,000 מסתננים בלתי חוקיים, ועוד 200,000 מסתננים מרחבי העולם. איזה מלחמות מנהלים עליהם פה? וזה מנהלים מלחמות ודואגים להם. אני לא רואה בכלל, אתה יודע, לא רואה גם את עמותות וארגוני השמאל נלחמים למען יהודי אתיופיה שלעלו לפה. הגיע הזמן לשים סוף לסיפור הזה, להעלות את אחינו היהודים שנשארו שם, לאחד אותם פה עם המשפחות שלהם, ובאמת לשים סוף, כי זה באמת עוד קין למדינת ישראל. כן, משה. טוב, ברור שמדובר בגזענות, כמו שיו"ר הקואליציה כבר אמר. אם הצבע האור שלהם היה לבן, כבר מזמן כולם היו פה. אנחנו קלטנו כמעט מיליון רוסים לכאן, עולים רוסים, ומדובר בגזענות פרופר. אני שואל, איפה כל באמת ארגוני זכויות האדם שדאגו לאריתראים ודואגים לסודנים ודואגים לכל האנשים האלה? מה, האתיופים לא מעניינים אתכם? יש לכם הזדמנות אולי אפילו למראית עין קטנה, תעשו משהו למראית עין, משהו קטן. מדובר בגזענות
והממשלה בהחלט תיתן את הדין על הדבר הזה. יש לה למעלה מ-100 צאצאים פה בישראל, חלקם שירתו ביחידות קרביות. אני גם לא אוהב את זה. והיא יושבת לבד את הדבר הזה שהוא שירת בצבא או לא. זה לא קשור. זה ודאי קשור. זה לא משוואה של מוות או לא. אי אפשר לדרוש מאדם לשרת שירות בצהל ולהגיד לו, סבתא שלך לא ראויה להיות כאן. מדינת ישראל צריכה להעלות את כל היהודים נקודה. מושיקו, דיברת על דודי אמסלם, בוא נודה על האמת. בואו חברים, הנושא הבא יעניין אתכם לא פחות. הנוכחית היא זו שלא הבינה את זה.